היי, שמי עודד נחושתאי. ב-15 שנה האחרונות קרתה מהפכה פיננסית חברתית במדינת ישראל, מהפכה שקטה, מהפכה שלא תוקשרה לא בעיתונים ולא בטלוויזיה. והשינויים שקרו בפנסיות למשל יכולים להיות בהבדלים של 30, 40 ו-50% בין בן אדם שמבין מה הוא עושה לאחד שנותן לאחרים שיעשו את זה בשבילו. המהפכה הביאה לכך שהיום כל אחד מכם הוא אחראי לעצמו לבד לדאוג גם לפנסיה, גם המוקדמת אם זה בגיל 55, גם מה יקרה איתו החל מגיל 67, וגם לניהול התקציב השוטף היום בעידן של צרכנות מוגברת. הידע הזה לצערנו לא נלמד בשום מקום, לא בבית ספר ולא באוניברסיטה ולא בשום מוסד שאנחנו עוברים במהלך חיינו. כאן ב-Cashflow ריכזנו קורס ייחודי ומיוחד שמרכז את כל הידע שמקיף גם ניהול תקציב, גם פנסיה, גם השקעות נדל"ן, גם בשוק ההון, איך אתה נכון מתנהג עם הבנק, איך אתה מוריד עמלות ואיך אתה משפר את האשראי שלך, כך שבסוף תיווצר לך הכנסה פנויה שממנה תוכל גם ליהנות וגם להשקיע עבורך ועבור הילדים. בעזרת תכנון תקציב נכון כבר אפשר לשפר את ההכנסה הפנויה ולהגדיל אותה בערך ב-10-15%. כמו כן, אני מלמדת בקורס איך להיערך לפנסיה מבחינת הביטוחים. מה ההבדל בין קרן פנסיה לביטוח פנסיה, מה חשוב לשים לב, מה השתנה במשך השנים, ואיך אפשר לשפר את השורה התחתונה כשמגיעים במאות אלפי שקלים על ידי החלטות קטנות ופשוטות. ופרק מיוחד מוקדש לילדים והורים, איך מנהלים את הילדים בצורה טובה יותר מבחינה פיננסית. אנשים שנרשמו לקורס בעבר ולמדו את כל המסלול וגם יישמו אותו, מספרים לנו שא' הם היום חיים בשלוות נפש הרבה יותר גדולה. הם לא מפחדים לגשת לבנק, הם יודעים מה הולך להיות, הם יודעים איך לתכנן את הצעדים שלהם קדימה, והדבר הכי חשוב, יש להם היום הכנסה פנויה שמאפשרת להם ליהנות מהחיים. אז אם אתם רוצים להיות מאלה שאכפת להם ומשיגים הישגים בחיים, ולא מאלה שיושבים בסוף ובוכים ומקטרים על כל מה שקורה מסביב, אז אני מזמינה אתכם לבוא ולהשתתף בקורס וללמוד לאורך 8 מפגשים איך אתה מייצר לעצמך הכנסה פנויה וחיים טובים יותר.